תחזה זימנה להב הווייתיב רבי שמעון ושר חבריה על כמי רבי אלעזר ברא אמרו לה לרבי שמעון מילת רבתא בעינן למיבאי קמח בניינד יעקב ועשיו. איך לא באה יעקב למהב לעשיו תבשיל דתלופחין עד איזבין לבחירתא דלילה ועוד אמר עשיו יצחק אבוי ויעקבני זה פעמיים. פעם אחת היה יושב רבי שמעון בר יוחאי ושאר החברים החברים נקראים חבריה קדישה נכנס לפניו הבן שלו רבי אלעזר אמרו לו לרבי שמעון, דבר גדול אנחנו רוצים לשאול אותך רבי שמעון, בעניין יעקב ועשו, אמר, וככה שאלו אותו, איך לא רצה יעקב לתת לעשו תבשיל של עדשים, מה הוא עשה, הרי, הרי באותו יום שעשו הרשע הוא חזר מהשדה והוא עייף והוא רצח באותו יום ועשה כל מיני, אותו יום זה היה יום פטירה של אברהם אבינו, אברהם אבינו האבלים, הם מה הם אוכלים? הם אוכלים תבשיל של עדשים, יש כאלה שאוכלים ביצים, למה? כי הם עגולים כדי להראות לנו לסימן שגלגל חוזר בעולם, הכל בסדר, הכל הסתדר, ובא ואומר לו, תבוא, תן לי, למה לא נתת לו, מה זה, זה תבשיל זול, תבשיל של עדשים, למה לא נתת לו יעקב לעשם את התבשיל, עד שהוא יסכים למכור לך את הבכורה? למה עשית את הדבר הזה? עד שמכר לו את הבכורה שלו, ועוד שאמר עשם ליצחק אביו, ויעקבני זה פעמיים. אמר להם, רבי שמעון בר יוחאי, בשעה זו אתם חייבים לקבל מלכות. אמרו לו למה מה עשינו? שהאמנתם לדברי עשו ושיקרתם בדברי יעקב. אתם כאילו אומרים שיעקב הוא עשה קומבינה על עשו והוא עבד עליו ועשו הוא צדיק גדול. מה אמרתם? אתם האמנתם לרשע הזה ואתם לא האמנתם לצדיק הזה. הרי הכתוב מעיד עליו ויעקב איש תם. ומה כתובו תיתן? אמת ליעקב. אז יעקב בטח שלא משקר, בטח שהוא לא עושה קומבינות. אלא כך הוא העניין של יעקב אבינו עם עשו, ככה הסביר להם. עשיו היה שונא את הבכורה מההתחלה, הוא לא רצה את הבכורה מההתחלה, הוא ידע מה זה להיות בכור. אם בכור יש עליו הרבה מטלות, הרבה עניינים, הרבה עבודה, היום הכוהנים עובדים בבית המקדש, אבל זה כי הבכורות נענשו, לעתיד לבוא הבכורות יעבדו בבית המקדש. אמר עשיו, מה אני צריך את כל הצרה הזאת? הוא לא רצה את זה, הוא היה מבקש מיעקב, היה אומר לו, קח ממני את הבכורה הזאת. הוא בעצמו לא רצה את הבכורה הזו, לא שהוא שמר עליה מכל משמר. הוא, הוא מכר אותה, את הבכורה הזאת בעצמו, אנחנו רואים, הוא מכר אותה בנזיד עדשים. מכר את הבכורה, אומר לו אין בעיה, תן לי צלחת, קח את הבכורה, מי רוצה אותה בכלל? אפילו בלי כסף. והוא מבקש מיעקב שיקח אותה ממנו אפילו בלי כסף. וזה שנאמר, ויאכל וישת, ויקום וילך, שימו לב כמה רשע הוא היה. מה כתוב בסוף הפסוק? ויהי וזה סב את הבכורה. מילא מכרת אותה. שיקף לך קצת הלב, אתה מכר את הבכורה, זה לא דבר זה, דבר, זה דבר גדול, אבל הוא אכל, שתה ואמר כאילו, גם ככה היא לא שווה כלום, חס ושלום. זה נאמר עליו הכתוב. לכן אמר להם, הייתם ראויים לבכות, מה אתם חושבים שיעקב בא ורצה, לא, זה הרשע הזה, רצה להיפטר ממנה בחינם. בסוף מכר אותה בנזיד עדשים. השיעים. יהי רצון שזכות רשבי הקדוש יגן בעדינו ובעד כל ישראל אחינו.